וצועקת עליי שאני ילד קטן שלא לומד כלום, ועוד ברכות ושבחים מה עליי לעשות, לשתוק ולהכין ראש ולהיות כצאת השמש בגבורתו, להתחנן לנפשי ולעורר רחמים בהתמסכנות, ולומר שקשה לי ואני עובר אלימות מילולית, לצעוק עליה בחזרה ולומר לה שהיא פי מיליון יותר גרועה. שוב הג' זה ודאי נופל, זה לא פותר כלום. אם כן, יש שתי שאלות, לשתוק או לדבר. הכי טוב זה לדבר. לא באותו רגע. אל תרצה אדם בשעת כעסו. אלא אחר כך, מה שנקרא שיחה יומית. לפני שהולכים לישון, מחבים את הטלפון, מחבים את הילדים, מחבים את הכל, ומדברים חצי שעה, 20 דקות. קודם דבר טוב, לא תוכן, אלא צורה. כלומר, אתה דיברת אליי ככה, אני מאוד מעריך. תודה רבה. אחר כך דבר רע. דיברת אליי ככה, ככה, זה פגע. אז איך היית רוצה שידבר? ככה. בואו נעשה תרגיל. ובסוף דבר טוב. החלק האמצעי מאוד קשה, אבל כל יום ויום הוא נחלש. זה נקרא שיחה יומית. אבל לפעמים זה לא מועיל. אז צריך לדעת למה היא כועסת עליך. מורה נבוכים בשם אריסטו, איזהו חכם היודע דבר בסיבותיו. יכול להיות שיש לה מצוקה. לא יודע למה. אולי העבודה מתסכלת. מרגישה שהיא מחלה את זמנה להבל. אולי בעבודה מליבים אותה. אולי היא עברה ילדות קשה. אולי היא עברה פגיעה מינית. ולכן יש לה בפנים מתחים וכעסים. אבל על מי היא תוריד את זה? אם היא תוריד את זה על אחרים, היא תחטוף בחזרה. כיוון שהיא נותנת אמון בבעלה, שהוא מוכן להיות שקית אגרוף, היא מורידה עליו, וכשהוא שותק, הוא עושה לה בזה חסד, שזה מרגיע אותה. האידאל זה לשוחח, אבל בשקט. אבל להיות מוכן להבין שזה מוגזם, הדבר הזה. גם ילד קטן מכה את האח שלו, מתחצף, עושה בלגן אימים. יש סיבה. מה שהוא עובר עליו, או מה שהוא עבר עליו. אין דבר בלי סיבה. עיקרון הסיבתיות, causality. מה היא יראת השם? מה החוכמה? מהו היחס ביניהם? לא רק פסוק, אין יראת השם היא חוכמה, ראשית חוכמה יראת השם. רמב״ם, ללכות יסודי התורה, פרק ב', הוא מגדיר מה זה יראת השם. חוסדי התורה, פרסבי. האל הנכבד ונורא הזה מצווה לאהבו וליראה אותו, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך
ונאמר את השם לקיר הטירה, והאח ידרך ואהבתו, יראתו, בשעה שיתבונן אדם, במעשיו ובוריו הנפלאים הגדולים, ויראה מהם חוכמתו, שאין לה ערך ולא קץ, מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר, ומתאווה את האהבה הגדולה לידע את השם הגדול, כמו שאמר דוד, שמה נפשי לאלוהים, לאל חי, וכשמחשב דברים אלו עצמן, מיד הוא נרתע לאחוריו, ויפחד ויודע שהוא בריאה, שפלה אפלה עומדת בדעת קלה, מעוטה לפני תמים דעים. כמו שאמר דוד, כי הרי שמך מעשה סבועותיך, מה אנוש כי תזכרנו. כלומר, האהבה באה מתוך הכרה. עצמותו יתברך ואפשר להכיר, מעשיו, גילויו, אפשר להכיר. ואתה רואה מעשיו וגילויו, לאו דווקא מעשים בפיזיקה, גם בהיסטוריה, גם בתורה, גם במצוות, כל זה, אדם מתמלא חרדה עצומה לפני ריבונו של עולם. מהי חוכמה? חוכמה זה דבר מורכב, גם הרמב״ם בספר שמונה פרקים הוא מביא את ההגדרה של אריסטו, מה אכפת לנו, המושכלות הראשונות, שכל נקנה, זכות התבונה, טוב ההבנה, לעמוד על הדבר או להבינו מהרה בלא זמן, או בזמן קרוב. אם כן, יש חוכמה במובן דברים שאני יודע, יש חוכמה במובן הכוח שיש לי ללמוד, ולנתח, ולברר, וכו' וכו'. ה-IQ זה לא מדד אמין. הגדרה של IQ זה מי שיודע. יודע מה? יודע מה שמקובל לדעת. חכם בלילה. אז יש IQ בסין, יש IQ בבני ברק, יש IQ... קשה מאוד להגדיר, אבל אנחנו אומרים חוכמה, יש חוכמה שיודע הרבה דברים, יש חוכמה שיודע לדמות דבר לדבר, להקשות, לתרס, לברר. אין יראת השם היא חוכמה, היא ראשית חוכמה, יראת השם. אם אין חוכמה אין יראה, אם אין יראה אין חוכמה. הרי אמרנו, איך אדם מגיע ליראה? על ידי חוכמה, מתבונן, חושב, מגיע ליראה. אבל אם אין לו יראה, חוכמתו היא לא חוכמה. כמו שאומר הרמב״ם הקדמתו למשנה, היא מביא פסוק, היא חוכמת מה. מה עדיף, הוא שואל? אדם חכם עם מידות רעות, או אדם טיפש עם מידות טובות? אדם טיפש עם מידות טובות. כי אם יש לו מידות טובות, הוא חכם גדול. ואם יש לו מידות רעות, יש לו מידות רעות, הוא מטומטם. אז יוצא שהמידות הטובות, יראת השם, מידות טובות, זה הכנה לחוכמה. בת קול מחרזת, המלאך לפני טיפת הטיפה, יהיה גבוה, יהיה נמוך, יהיה חכם, יהיה שחל. כלומר, חכם שחל זה גנטי. אבל הרמב״ם כותב שאדם יש בחירה חופשית, אם הוא רוצה הוא חכם, אם הוא רוצה הוא שחל. מפרש הרמב״ם שם. חכם ושחל במדעים וכולו, IQ, זה מן השמיים. אבל חכם ושחל ולעשות את הטוב זה אצל האדם. אם כן, אם אין יראה, אין חוכמה, הוא לא חכם. ואם אין חוכמה,
אין יראה. אז זה מעגל קסמים. ספר נפש החיים, שער א', פרק א', ועד רגע, קצת יראה, צריך להתחיל ביראה. אני אראה קצת חוכמה. קצת חוכמה, עוד קצת יראה. עוד קצת חוכמה, עוד זה. וכן הלאה. מעגל טוב. מה עדיף? אם ביטחון בשם שהילד יתרפא ולתת כסף לצדקה, או או רופא. צריך להגדיר, זה מושג מן עמוקי עמוקים. הגדרה א', אם אני בוטח בשם שדבר יהיה, הוא יהיה. אין לזה שום מקום. הקדוש הוא כפוף לך, הוא עושה מה שהוא רוצה. חשוב טוב יהיה טוב. אני חושב שזה מיוחס לאדמו"ר האמצעי. אין לזה מקום. לא בגלל שאתה בוטח שיהיה טוב, השם חייב שיהיה טוב. הגדרה ב'. אם מקיים תורה ומצוות וצדקה וקדושה וכולו, אז אני בוטח בשם שיהיה לי טוב. וצדיק ורע לו, לא שמעת? גם יש איזה צליל שלא נשמע. אבל יכול להיות צדיק ורע לו. הוא טוב, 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 טוב. הגדרה שלישית. אם אני רוצה לעשות דבר טוב, אני בוטח בשם שיעזור לי. איך אתה יודע? מה לא שמעת שיש דבר כזה? ניסיון? גם הזכרנו את זה על הפסוק. לא צריך להיות כשם קודשי מקדשתי לתוך בני ישראל. רש"י מביא דברי חז"ל. מי שמוסר נפשו על קידוש השם לא ימסור על דעת נס. כי מי שמוסר על דעת נס לא עושים לו נס. מחננה, מישאל ועזריה, שאמרו לנבוכדנצר, הן יציל, הן לא יציל, אנחנו משתחווים. מה, ואתה לא רואה? אנשים עשו דברים טובים מאוד, וזה, מסרו נפשם, וזה לא הלך. חזון איש, אמונה וביטחון. פרק ראשון אמונה, פרק שני ביטחון. טעות נפוצה לחשוב שביטחון זה אם אני בוטח זה יהיה. אלא ביטחון זה שאני בוטח בשם שהוא, שאין מקרה. שהוא מנהל את הכל, הוא מסדר את הכל ולא מפקיר אותי. זה ביטחון בשם. והוא עושה מה שהוא רוצה. יכול לעשות דבר טוב, יכול לעשות דבר לא טוב. מה, כזוכו עושה דברים לא טובים? דבר לא טוב, שיהיה טוב. מן הרע יצא טוב. לטובה, לא הכל טוב, לטובה. פסחים נון. פסחים הם... ומיטיב על הרעה, מורדי אין אמת לו. למה הבא? גם על הטוב, וגם על הרע הטוב ומיטיב. כי בעולם הבא אני אראה שמה רע יצא טוב. אז אולי גם עכשיו. עכשיו אני לא רואה שהרע יוצא טוב. עכשיו הרע הוא רע. אבל יש לי ביטחון בשם. שאין פה הפקרות, אלא זה מריבונו של עולם. מתי היה פורים? או מזמן. נעמי, מת בעלה. מתו שני ילדים. עכשיו היא זרוקה לגמרי. אמרה, יש לי קרוב משפחה בארץ, בועז. שכחתי את החשבון בגמרא, אם היה אחיין שלה או בן דוד שלה, אני לא זוכר. אבל היא לא תדבר עם בועז. זה לא צנוע. היא תדבר עם אשתו של בועז.
אבל אותו יום שהגיע, מתה אשתו של בועז. לכן הייתה מהומה וכו', ותהום כל העיר. עכשיו היא בבוץ. אין לה אל מי לפנות. אין לה אוכל, אין לה כלום. רות הלכה, בועז, מתה אשתו, התחתן עם רות. אם לא הייתה מתה אשתו, אולי הם התחתן עם רות. התחתן עם רות, דוד, משיח וכו'. אתה רואה, ריבונו של עולם, מגלגל דברים. הכל לא טובה. אני לא יודע איך, אבל כדברים, כרגע, אני מאמין בשם. רמב״ם, רבין אברהם בן הרמב״ם בספר מספיק לעובדי השם, אם אתה אומר, אני אתנאי יפה הכל, ואז השם יעשה לי טוב, אתה חצוף. איך אתה יודע? אתה מחליט בשביל ריבונו של עולם? אם השם אמר לך, זה משהו אחר. אבל אם לא, איך אתה מחליט? השם אמר שיאמן, אז יאמן. אל תעשה רזרבות. זה חוסר ביטחון. אבל אם השם לא אמר שיאמן, למה לי ללכת לעבוד, אשתי היקרה? אני מאמין שיאמן, יאמן. כן, אני מאמין שאני עשה לך, אתה ילד קטן ולא לומד כלום וכו'. השם לא הבטיח. אז אם השם הבטיח, ואתה לא מאמין, אתה כופר. ואם השם לא הבטיח, ואתה מאמין, אתה חצוף. ארבע דברים צריכים חיזוק. מה שאמרנו, התיאוריה השלישית. אם אתה עושה דבר טוב, אז השם יעזור לך. אם אתה עושה דבר טוב ואתה הולך לצבא, אתה לא תהרג. כן. כן, אבל ככה אומר הרמב״ם, מלכות מלכים, סוף פרק ז', שהשם שומר עליו, שומר עליו. השם שומר עליו. אבל אם השם מחליט שהוא צריך למות, צריך למות. ארבע דברים צריכים חיזוק, או במבטא אשכנזי, חיזוק. כי הרי כולם יודעים שמילים במבטא אשכנזי מוטעה, זה שווה יותר. חיזוק זה טוב. חיזוק. משבר? משבר. פוסקים. פוסקים. גדולים. גדולים. פה רק יש לימוד. לימוד. זה לא כמו לימוד. הקיצור. מי שמדבר במבטא אשכנזי מוטעה, לא ללעוג לו. אבל אתה לא חייב לחכות. זה בגלל שככה זה בגרמנית. שזה הביטוי המגרמני. היהודים. שעולים מצרפת, מצפון אפריקה, זה הפוך. כי ככה זה בערבית. עליתי לאוטובוס, אכלתי ושתיתי. אתה לא חייב לדבר ככה. לא ללעוג מי שמדבר ככה, אבל מה אתה רוצה? הקיצור, ארבע דברים צריכים חיזוק. תורה, תפילה, גמילות חסדים, דרך ארץ. אדם לומד תורה ושוכח, לומד וזה, אשתו אומרת לו, אתה קטן, אתה לומד כלום. חיזוק. תתחזק, תתחזק, תתחזק. תפילה, אני מתפלל וזה לא קורה. תתפלל הלאה. קווה לשם. קיוויתי וזה לא עזר. קווה הלאה אל השם. בסוף, השם יעזור. גמילות חסדים. אני עושה טובות לאנשים. הם יורקים לי בפנים, תמשיך לעשות טובות. אם ימשיכו לירוק לי בפנים, כן. צריך חיזוק. איך זה הסיפור? הרב הזה, כשעוזר לאנשים, בסוף אמרו תודה רבה, הרב, תודה רבה. הרבנית נתנה לו שקית עם אבנים קטנות. אבל מה זה צריך להיות? כל אדם שבא לי עוזר, הוא זורק עליו אבנים. אבל אם אתה יכול לעשות טובה, לזרוק אבנים קטנות. וגם דרך ארץ, פרנסה, הדולרים לא צומחים על העצים. צריך להתאמץ. מה? הרב משה ויטנברג של בית ויטנברג. הרב ויטנברג, מה הוא אמר? זה הרב.
זה ערבי תנדל הרב אמנים. אז אם אתם לומדים שם, תתכוננו נפשית. יהושע בן נון, פרק א', חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ, אשר נשבעתי לאבות אברהם, לאבותם לתת להם. כלומר, להתנחל בארץ, להקים התנחלויות, זה לא בקלות. מורידים אותך, עוד פעם, מורידים אותך, עוד פעם. חזק ומץ, רק חזק ומץ מאוד לשמור לעשות כוח על התורה, אשר ציווך משה עבדי, אל תסור מן ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך, ועמוד ספר התורה הזה מפיך, והגית בו וכו'. כלומר, לימוד תורה צריך חזק ואמץ. לומדים, מקיימים מצוות, נופלים, מקיימים, תתאמץ. דבר שלישי, הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תהרוס ואל תחת, כי עמך השם אלוקיך בכל אשר תלך. אל תפחד מן האויבים. תכה בהם, תילחם. גם אם אתה נופל בקרב, כמו מלחמת האי, נופל בקרב. קדימה, נילחם. ארבע דבר, שלושה דברים, יישוב הארץ, תורה, צבא, שצריכים חיזוק. ואף על פי שזה מצווה גדולה, אתה לא יכול לבנות על זה שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נס. אין סומכים על הנס. מאמינים בנס, אבל אין סומכים. איך אנחנו אמורים להתמודד עם מחלוקות בין תלמידי חכמים? כבר דיברנו על זה. איך אפשר להתחבר לתפילה ושלא תהיה מעיקה עלינו? גם על זה כבר דיברנו. איך אנחנו יכולים להכיר תודה לכל החיים שנהרגו כשהגנו עלינו? גם על זה דיברנו. איך אנחנו יכולים להמשיך לחיות את החיים הרגילים שלנו? כשיש חיילים שמוסכים את הנפש בשבילנו. ארגוני הטרור, הם לא יכולים להרוס מדינה. הם יכולים להרוס אותה נפשית. להציק בצורה נוראה עד שנשברים. אם אתה נשבר, הם משפשפים ידיהם לאות הנאה. אם אתה בוכה, הם נהנים. אם אתה מבטל שבת הארגון, הם שמחים. זה מה שהם רוצים. לשבור את הרוח שלנו. אם אנחנו רבים בינינו, הם שמחים. הזדמנות. המשבר הפנימי בישראל הוא מביא הזדמנות להציק ולהעמיק את מצוקותיה, לייצר שערה מושלמת, משבר פנימי, הסלמה רחבה בזירה וכו'. מי אמר את זה? לפני 7.5 חודשים, לפני הטבח, איראן, חיזבאללה וחמאס. ראו את המשבר הפנימי, אמר עכשיו. דיווח. תת-אלוף ערן אורטל, מרכז דדו לחשיבה צבאית בין תחומית. אז אם אתה מגיב בצורה כזאת, זה מה שהם רוצים. אם אתה צריך להגיב, שלא אכפת לך. לא אכפת לך. לא לבכות. לא לדבר על זה ברדיו. לא. אז הם יפסיקו. פשוט מאוד. שיר של הלכי. חיילים אלמונים. אם ייפול אחד מאיתנו, נקבור אותו בלילה בלט. שלא יוכלו לשמוח. אחד נופל, 10 ימלאו מקומו. 10 נופלים, 100
נהדרה, יבוא במקומה. קינת דוד, פן תעלוזנה בנות פלישתים. מה? אל תגידו בגת. אז גת זה היה תחת שלטון פלישתים. תעלוזנה בנות פלישתים. תסמכו הרעילים. אל תגידו. שתוק. לכן, צריך למשול, להמשיך רגיל, ולא לריב בינינו. אתה רוצה לריב, חדר סגור. אבל לא לספר כל זה ברדיו מלא על כל אלבון שמישהו אמר. זה מה שהם רוצים, אז הם ממשיכים. לכן, צריך לחיות רגיל, לאכול רגיל, לשתות רגיל, מה יש? להתחתן רגיל, שבת הארגון רגיל, חודש הארגון רגיל, לא בישיבות כי צריך שקידה וכולו, וכן הלאה. זה חלק מהמלחמה, אסור להישבר, כן. אבל בכל זאת, כאילו, יש משהו שהציבור צריך לעשות, כי בסוף, בסוף, כאילו, האחים שלנו נלחמים. ואנחנו מה, להמשיך, להגיד... זאת הייתה השאלה הקודמת. אתה חוזר לשאלה הקודמת. אסור. איך אנחנו יכולים להכיר תודה לכל החיילים שנהרגו כשהגנו עלינו? זה כבר דיברנו. תשלח להם שוקולדים, בגדים, ציוד, מכתבים. מכתבים. כשהייתי במילואים, הרבה פעמים בקיבוצים חילוניים, הכוחות שלנו התמקדו, גרו בגן הילדים. כל הקיר מלא קשקושים של ילדים קטנים, תודה רבה חייל, אני אוהב אותך חייל, עם ציורים, עם כתב צולע. הרב, אני לא מתכוון להכיר טובה, אני שואל כאילו, הם עושים את החלק שלהם, נלחמו, אנחנו נלחמים. אם אתה כותב לו מכתב יישר כוח, זה מחזק אותו. אתה שולח לו שוקולדים, זה מחזק אותו. אתה גם יכול לחזק אותו. אתה חייל. חייל במשפחה, איזה דוד, איזה בן דוד, איזה משהו. לומר לו, תודה רבה, יישר כוח, אני מודה לך מאוד. בכל משפחה יש חייל. אז תגיד לו תודה. תגיד, אני מעריכה. כל הכבוד לך. מה זה בעיה? לומר תודה. הרבה אנשים עושים את זה. אגב, יישר כוחכם, כל הכבוד, תודה רבה. אם אשתו של החייל היא שבורה, הוא לא יכול להילחם. הוא לא מתנדב למילואים, הוא לא יכול. כמה פעמים היו לי פגישות עם נשות קצינים, פגישות או שבת נשות קצינים, והוא לא בבית. קשה לנורא. אם יהיה קשה, בסוף הוא יגיד, טוב, בסדר, אני לא יכול יותר, אני חולה הביתה. לא, צריך לחזק אותו, וישך כוח, וכל הכבוד, וכן הלאה. תלמיד אחד בישיבה, אני לא זוכר. סגן אלוף, אמרתי, מה עם אשתך? לא קשה לה? קשה לי. לפעמים אני אומר לאשתי, אין לי כבר כוח, אני לא הולך לסבא. לוקחת את התיק שלי, שמה לי על הגב, דוחפת אותו אחוז וסוגרת את הדלת. אתה תלך. אז הוא יונק כוח. משל, למה דבר דומה? מסכת יבמות סמך ג' שתלמידים שלומדים בישיבות, אסור להם להיעדר זמן רב. יש לו אישה וילדים. אבל עושים את זה יותר זמן. נגד הלכה הזאת. תוספות, כי אשתו מסכימה. לא רק מסכימה, אלא דוחפת אותו. אז הוא מוכן לעשות את זה וללמוד. האברך פה, מקבל מלגה, שם ביד, נופל דרך החורים, בקושי בבית, וכולו, וילדים, ואין כסף, ואין כלום. אשתו אומרת לו, קדימה, תלך. אמנם אתה קטן, אבל תמשיך ללמוד, וכולו. אם היא הייתה שבורה,
חוזר הבית, זה לא ממציא, זה גמרא. נשי במזחיין, שמובילות את הבעל לבית המדרש. לא מובילות ביד, אלא נפשית מובילות. פעם פרסמתי בעיתורי כהנים לפני שנולדתם. אחת סוציולוגית עשתה מחקר על אברכיות מרכז הרב. טוב לך או לא טוב לך שהוא בישיבה? חלק אמרו, קשה לי מאוד, אבל אני מסכימה. חלק אמרו, אני אסביר לך מאוד. אבל גם אלה שאמרו קשה לי מאוד, הן מסכימות, רק קשה להן. וחלק שמחות. ישיבה וכו'. אותו דבר ישיבה, אותו דבר צבא. לכן, צריך לשלוח להם שוקולדים ובגדים ודברים ומילים של אהבה ומילים של הערכה. אפילו ילדים קטנים, ילדה בת 5, הוא קורא את זה, הוא מתעלף מרוב בכי, כבר לא מסוגל להילחם, מרוב התרגשות. מתי הייתי ביישוב? יום שלישי. ילדות קטנות, עצור! כן, עצור. הנה, סוכריה, תגיד ברכה לשמירת החיילים. עם פתק קטן, לשמירת החיילים, ברכה. טוב, לקחתי סוכריה, קצת זבל, לא נורא. בירכתי. נו, אתה רואה, ילדות קטנות. וגם חילקו לכל אחד איזה פתק קטן, מה, דברים חשובים, הסרן הזה, הסגן הזה, דברים של אמונה וחיזוק. הנה הם עשו דרך לחזק. קיצור, מי שרוצה לחזק דרכי היצירתיות, לעולם לא נחסמו. עד כאן.